על איזה מקום בארץ נאמר לא תמצא כזה מקום טוב? זיכרון יעקב, שלום לך סיגלית שטיין. שלום, שלום. מדריכת טיולים. והיום את לוקחת אותנו לזיכרון יעקב שלי. זיכרון יעקב, בסמוך לזיכרון יעקב, גן הנדיב. טיול מהמם, מונגש בחלקו הראשון בגן הנדיב. משם מגיעים לצומת כיכר השבילים. זה מקום, זה מתאים לכל המשפחה למעשה? החלקו הראשון של הטיול הוא מונגש ומתאים לכל המשפחה. זאת אומרת, זה שעה, שעה וחצי של מסלול? המסלול עצמו, אוקיי. גן הנדיב זה סביב השעה וחצי, פלוס מינוס. המקום הוא מונגש גם לעגלות ולתינוקות. המסלול, החצי השני של המסלול, כן, זה מאזור כיכר השבילים בגן הנדיב, כן? הולכים לכיוון השביל הכחול, בעקבות הסימון הכחול, למקום קסום, נסתר מהעין שנקרא נקבת עין צור. זאת נקבה עתיקה, בריכה עתיקה, רומית, וניתן יש שם גם מסלול הליכה בתוך אמת מים רומית עתיקה. אוקיי, okay. בעצם מה מונע מה... אנשים שלא נגישים להגיע לשם, זה מסלול סילאי? הוא טיפה סילאי, פחות מונגש לכיסאות גלגלים. אז בואו נאמר שאם המשפחה המורחבת יוצאת לטיול הזה, אפשר בעצם לעצור. חלק מהחבר'ה, הצעירים אולי עם ילדים הקטנים או משהו כזה, נשארים בתחנה הראשונה, ממשיכים את היום שלהם, כי אפשר קצת להעביר שם את הזמן. אפשר להעביר את הזמן בגן הנדיב, המוכר. והחבר'ה מטיבי הלכת ממשיכים. ומטיבי הלכת. לא שזה כזה כבד, אבל זה יותר. דווקא, אבל אפשרי. מסלול מקסים בתוך אמת מים רומית עתיקה. עכשיו, כשחם או חם מאוד, זה מתאים? מעולה. מאוד מתאים הטיול לזה. יש לנו אקלים שלפעמים יש... גם בימים חמים, בזכות הטבע, בזכות העצים, הצמחייה, הסירקולציה בין הצמחייה לאדם. הרי הצמחים נושמים הפוך מהאדם, אז זה יוצר נכון. סוג של עברור או מזגן טבעי. איזה כיף. ומומלץ, מומלץ בעיקר לכל המשפחה, בעיקר בימים חמים. מצוין, תודה רבה לך סיגלית. תודה לכם.